הגעתי מתל אביב לפני יומיים, אחרי 3 טיסות, ובלי לקחת כמה ימים למנוחה ולהסתגלות לגובה. הכל בגלל הטירוף שלי להספיק לדחוס ב12 יום, גם טרק וגם טיול אופנועים כהרגלי בקודש. מרקה ואלי הוא טרק מפורסם שהרבה תיירים עושים. קשוח, אבל לא איזה משהו סופר אקסטרים. אך לאור נסיבות בשטח, הייתי בבעיה רצינית. טרק של המרקה ואלי, צפון הודו, מטפס פס של 4,900 מטר, קשוח מאוד, קשה לנשום האוויר דליל בגובה הזה, אבל נצלח את זה כי אני חי חזק. אין כאן פאקינג תייר אחד או מקומי על ההר. זה רק אני ופדמה המדריך המקומי. אוקיי, אנחנו בטרק, בדרך לפס, אני גמור לגמרי. האמת שאני חשבתי לוותר, אבל אי אפשר לצאת מכאן, ואין מסוקים ואין קליטה. זה הדבר הכי קשה שעשיתי בחיים שלי. איזה מטומטם אני. מה חשבתי לעצמי? כנראה שהפעם באמת אכלתי אותה. וואו, אני עכשיו המדריך לדחוף אותי מאחורה. אני גמור, אני בקושי נושם, אני מפחד להירדם ולהתעלף, ממש קשוח מאוד. אני עושה את הסרטון הזה, זה קצת מעודד אותי. שלג מאוד עמוק, מאוד מאוד קשה. באמת שממש על קצה גבול היכולת. ממש מלחמה מנטלית עם עצמי. אני נרדם תוך כדי ההליכה, אז אסור לי להירדם במצבים כאלה. אנחנו ממש מטר מהפס. זהו זה. אני גמור לגמרי. אני כנראה הולך להתמגר כאן. מאור ונעמה יגדלו לבד, בלי אבא. כל שנייה נעצמות לי העיניים תוך כדי הליכה. זה מטורף. כמו מסע קומדה של 70 קילומטר שעשיתי בנחל לפני 30 שנה, אבל הרבה יותר קשה. זה הבן אדם שבזכותו אני חי. אם לא הוא אני חווה כמעט. טוב, עשינו את זה. אז ראינו 5,000 מטר. באמצע גם עצרתי להקיא. היה קשוח מאוד. אבל זהו, כנראה אני אחיה. זה המקום. תשע וחצי שעות של הליכה קשה מאוד. גם פה לזה בית, לא יודע, נכנסת לפנימה, לא מעניינתי כלום, אני הולך לישון. Nam, thank you very much. It was very fun to be here in Sara. Thank you. טוב, אנחנו מתחילים את היום השלישי של הטרק. עוזבים את סרה, היה לנו מאוד כיף כאן. והולכים להנקר. תראו את החמורים החמודים מלווים אותי. חוויה רוחנית חזקה מאוד. ממליץ לכולם. אין אנשים בכלל בדרך, זה לא העונה פה. כיף חיים, ממליץ לכולם לעשות טרק כזה פעם טוב לנפש. שימו לב שזה דרך של רכבים ביומיים של הטרק האלה. אפשר בעצם לעשות רכוב, אבל אנחנו לא נשברים, גם כשפעם בשעתיים עובר איזה רכב, לא מתפתים לקחת טרמפ. We are going to the base camp to arrange the tent and set up. This is the guys going with me to the pass. Hey! החבר'ה האלה יקימו לי מעל. הלב שקפה, יפשיר, לא חוזר לעיר.
ממשיך לנסוע. יוצאים את הוואדי, נוף מטורף. טוב, הגענו למרקה. העיירה על שמה קראו הטרק. כמו שאתם רואים, ריק לגמרי, אין אנשים, זה עוד לא עונה. ביולי-אוגוסט קרחנה כאן. היי! ממש פסטיבל כאן עם ההודים. ופה החבר'ה, הצוות ההודי שהגיע מלמעלה. הם מכבדים אותי בתה שלהם. אפילו יש לנו פה בית קפה נחמד עם כל מיני דברים שאפשר לקחת. טרקטור עובד, מכין את השטח. בטח עוד שנתיים יעבור כאן הייווי. הנה נפתח לנו הנוף בדרך לאנקר. אפשר לראות הערים המושלגים שאנחנו הולכים לטפס עליהם מחר ומחרתיים. בינתיים אני הולך לי פה בטבע, שומע דורס. Love me to time, babe. I'm going away. ברוך הבא לאנקר. כן, הקדמה מגיעה לכל מקום, יש לנו פה טלוויזיה ולוויין, יש להם פה עמוד קליטה לאינטרנט לווייני, תודה לאילון מאסק. זה אנקר, ככה זה נראה. זה המקום שאני מתארח, מקום מושלם. תחת אחרונה, לפני שמתחיל הטרק האמיתי. בוא, ככה אנחנו עושים את זה, שאנחנו קבלים, וזהו זה, ביי ביי. Everything is possible in India. Perfect shower, thank you very much. This is the homestay in Ankara. This stew. Nice. I like this stew. תראו איזה מטבח עצבני יש להם, והם יושבים פה על הרצפה ומכינים ארוחת ערב. תענוג. בוקר טוב, מתעורר לי כאן באנקר עם הסמיכות והכרית המפנקת, והספר של דיפק צ'ופרה, כוחם של צירופי מקרים. זהו זה, היום למעשה אנחנו נפרדים מהסמיכות ומהפינוק, יוצאים מוקדם בבונקר לנימלין, שם נשאר בבייסקאמפ כדי מחר לחצות את הפס ולסיים את הטרק. Good morning. What do you make? Chapati. Chapati for morning, thank you. זה הצוות שלי. אנחנו עכשיו יוצאים ליומיים. טרק אמיתי, לא טרק של כוסיות. יאללה, נתראה בהר. ככה הם סוחבים את כל הציוד, אוהלים, הכל איתם. זהו, מתחיל להיות מושלג. עולים את העלייה, ברקע המים. חלק מים, חלק שלג. הפורטרים, איזה חיות, תראו איך הם עולים. היי, what's up? טוב, התחלנו לעלות לפס ואנחנו עוצרים פה לארוחת בוקר קלה. משהו בקטנה, ביצה קשה שלא יעלה לנו. כשנגיע למעלה נאכל את האוכל הכבד. יאללה בית יעבוד. איזה מקום מדהים. איזה אנרגיות. טוב, הגענו לחלק מהדרך מהפס. תראו את הנוף המטורף בטרק הזה. תראו את צבע הערים שם. איזה יופי. וואו. טוב, הגענו לפס של היום. סיור 4,700 מטר. יורדים לנימלינג. אז זהו, הנה זה הפס פה. יש לנו פה בודה ששומר עלינו. איזה יופי של נוף. זה הפס של מחר, לשם הולכים. גבירותיי ורבותיי, אנחנו שוב עוזבים. קשה קצת לנתק מגע מכוכב הקופים. טוב, אנחנו כבר פותחים את הציר. ראשונים העונה. המדריך הולך, ואני הולך בעקבותיו. קשוח מאוד. בזמן קצר הוא מתאושש כשהגיטרה מנסרת את הלילה. טוב, הגענו לבייסקאמפ, כמו שאתם רואים, כרגע הוא נעול, לא נפתחה העונה כאן, אבל אם לא יהיה לנו ברירה והפורטרים לא יגיעו, אנחנו נפרוץ פנימה. ככה זה נראה מהצד השני, באמצע שום מקום, מחכים לפורטרים, מתארגנים, זה לראות אותו שקיעה כאן, הולך להיות קר, הולך להיות פה מינוס 15 מעלות, נפלט ברירה, פה פותחים פלזואל, ופה יש לנו מיטה זוגית, נשען פה. זהו, זה הסתדרנו בחיים.
עכשיו אני אשים את כל השכבות שיש לי, שיהיה חם, ויאללה בלאגן. טוב, האמת זה הכי הארדקור שהיה לי פעם בחיים. לבשתי כל מה שיש לי. טוב, אין לנו אש עד שהפורטרים יגיעו. אפשר לראות באופק את הפורטרים מגיעים. זהו, זה ממש קפוא פה כבר לגמרי. יאללה שיבואו, נדליק קצת אש, משהו. לא יאמן, הנה הם מגיעים, שנייה לפני החושך. הכל משתנה בשנייה. וואו. מרק הכי שווה שאכלתי בחיים שלי. Thank you very much for everybody. 4 בבוקר, שלג, ירח מלא, בבייסקאמפ, עוד שעתיים יוצאים לדרך. מושלם, חוויה חוץ גופית, אירוע מכונן. Wake up. פדמה. פדמה הגדול. Yeah, we're going to do the pass today, huh? Yes. You think they're going to do it, the porters? Yeah. Yeah? אני שוטטי, עשיתי עסקה בפורטרים שלי בגיעו מוקדם. אין כמו לחרבן בשלג, תענוג. אנחנו יוצאים לכיוון הפס. גום מרולה, זה 5.2. So you ready guys? Yes. Yeah. הולכים פה בשלג. עכשיו השלג קפוא, זה יותר קל. ככל שהשמש עולה, אז הוא נהיה יותר רך, אז שוקים. הם חייבים ללכת לאט, אם הולכים מהר, הם פשוט שוקים, אתה רואה? אם הוא לא הולך לאט, הוא שוקע. אחד הטרקים החזקים. זהו זה, כבשנו את הפס, 5200, לא פשוט בכלל. לקחתי את זה באיזי כי האוויר מאוד דליל. ביום הראשון חטפתי מחלת גבהים, קטעתי את החיים פעמיים. זהו זה. בעיקרון סיימנו את הטרק, עכשיו זה 3 שעות לרדת. וממליץ לכולם, טרק מדהים. טוב, מסתבר שגם הירידה זה לא כזה להיט. אני בשיפוע מטורף. מהחבר'ה פה יורדים על התחת. וואי, כמה הייתי משלם בשביל סנובורד עכשיו. הלו, טרק נפאל! טוב, אז זה השעה האחרונה של הטרק, אבל זה לא בדיוק רק ירידה, כי זה הנחל. כל הזמן צריכים לעלות ולרדת בגלל שלגים ודברים שאי אפשר לעבור. אז עוד טיפה מאמץ, אבל זה נוף מדהים, שם באנו, ושם אנחנו הולכים. איזה נוף מטורף, הקירות האלה זה פשוט מטורף. וואו, לא יאמן המקום הזה. הצבעים, הקירות. זהו, זה הסתיים הטרק. מרק ואלי, thank you very much for all the team, those guys. Yeah. And you of course. Thank you very much. And this is the driver, he take us home. Bye bye. טוב, הייתי קצת אופטימי בלהגיע הביתה. יש פה עבודות בכביש. אלוהים יודע מתי נוכל לעבור. אז עוד לא נגמר הטרק.